השופט חיים כהן, אחד מגדולי המשפטנים ומגדולי השופטים מבית המשפט העליון, שנולד למשפחה אורתודוקסית ויצא בשאלה, כלומר הוא התפכח מהאמונה, אבל בכל זאת עדיין היה לו את הנטייה של רוח סבא. ולי זה חשוב, אחד מהמטרות שלי זה גם להראות כמה מחשבת ישראל, חוכמת ישראל, זה לא מחקר אמיתי אובייקטיבי, אלא הם היו שבויים, אני קורא לזה ברוח סבא, בעבר הנוסטלגי של התורה והתלמוד. וזה אחת הדוגמאות, ואני אתייחס לספר הזה בסרטון לפני עצמו, עכשיו אני רק נותן נגיעה. והוא חיבר ספר בשם זכויות אדם, תקשיבו טוב, זכויות אדם, שזה הקפיץ אותי, במקרא ובתלמוד. עכשיו, מדובר פה במשפטן רציני. אני לא אתייחס, אני מתייחס עכשיו רק לכותרת של הספר, אני אעשה סרטון נפרד לתוכנו של הספר, אבל זה כל כך קומם אותי הכותרת, זכויות אדם במקרא ובתלמוד. על איזה זכויות אדם אתה מדבר? חיים כהן, אתה שופט בית משפט העליון, אתה לא קראת את התנ"ך? תראו, הוא קרא, הוא יודע את התנ"ך, אבל השבי הזה, התבונה והרגש שהפיל את התבונה, כי הרי התבונה היא שפחת הרגש, וכשיש לי בן אדם רגש של נוסטלגי לעבר, למקרא ולתמוד, התבונה שלו מפסיקה לראות נוכחה את המציאות. ותראו, אני פשוט אביא לכם דוגמה אחת מהמקרא, שהיא מספיקה בשביל להגיד, אין במקרא זכויות אדם, נקודה. תפסיקו לבלבל את המוח. ועם כל הכבוד לך, השופט חיים כהן, שישב בקס בית המשפט העליון, פשוט כאילו לא רואה. תראו, בפרשת פנחס, הפרשה שיקראו המאמינים בשבת, מסופר על המדיינים. מה היה עם המדיינים? וישב ישראל בשיטים, וזה פרק כ"ה, ויחל העם לזנות אל בנות מואב. בעצם בני ישראל, הנשים המדייניות, ככה משתמע מהסיפור פה, הנשים המדייניות הצליחו לפתות את בני ישראל. זה כל מה שקרה מבחינת מדיין. המדיינים לא יצאו למלחמה נגד בני ישראל, אלא רק אנשים פיתו אותם, והם גם קצת פיתו אותם לזבוח לאלוהיהם. בואו, גם פיתו אותם מינית וגם פיתו אותם קצת להאמין באלוהים שלהם, של מדיין. לבעל פאו נקרא במקרא. ואז אלוהים התעצבן, שימו לב את ה... והרג 24,000 מבני ישראל, על זה שהם התפתו. אוקיי, זה הסיפור, ואז אלוהים מבקש ממשה לנקום את נקמתו. עכשיו שימו לב, בפרק ל"א, הוא חוזר לעניין של המדיינים. פרק ל"א מספר במדבר, פרק שלם על המלחמה במדיינים. מה אני אגיד לכם? זה כמה פסוקים? 54 פסוקים בפרק ל"א שמתייחס אך ורק לנקמת אדוני במדיינים. ואז הוא אומר לו, וידבר אדוני אל משה לאמור, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים. אוקיי. ואז הם התארגנו, לקחו מכל שבט. אני פשוט מקצר לכם בשפה, זה 54 פסוקים. אני אפשט לכם את זה, לקחו 1,000 חיילים מכל שבט, שאז אם יש 12 שבטים, זה יוצא 12,000 חיילים, יצאו לצבא נגד המדיין, בגלל שהמדייניות פיתו את בני ישראל, וגם פיתו אותם לעבוד עבודה לבעל פרעה, ואז הם הרגו את כל הזכרים, הבוגרים, ואת הנשים ואת הטף לקחו בשבט. Okay? את הנשים ואת התינוקות לקחו בשבי, וגם את הבהמות לקחו בשבי.
אוקיי, את הערים שרפו לגמרי. ואז משה התעצבן. משה מתעצבן עליהם, אומר להם, תגידו, מה אתם לוקחים את הנשים בשבי? הרגתם את כל הסחרים, יפה. אבל נשים, הרי בגלל מה יצאנו למלחמה נגדם? בגלל הנשים שפיתו. ואז הוא אומר להם, אני מבקש שתהרגו את כל הנשים, מלבד, אני אקריא לכם את הפסוק, ואתה, פסוק י' ז' בפרק למד א', ואתה הרגו כל זכר בתף, כל הזכרי, גם תינוקות, וכל אישה יודעת איש למשכב זכר, הרוגו. וכל התף בנשים, כל התינוקות הבנות, שלא ידעו משכב זכר, החיו לכם. אותם תחיו. אני אעשה קצת אתנחתה בעניין של, של המקרא, היות והוא אומר זכויות אדם במקרא ובתלמוד, אז התלמוד מסביר את הפסוק, מה זה, מה פירוש הפסוק, אשר לא ידעו משכב זכר, אשר, וכל אישה יודעת איש למשכב זכר הרוג. מה זאת אומרת כל אישה יודעת משכב איש? אז הם אומרים, במסכת יבמות דף סמך עמוד ב, אומרים שככה, מי זאת ראויה שיודעת משכב איש? זה זאת שיש לה פוטנציאל לעשות סקס עם אותו, עם גבר. מי זאת? זאת כל תינוקת מעל גיל 3 ביום אחד. היא ראויה להיבעל, זה נקרא. מתחת לגיל 3 זה לא נחשב ראויה להיבעל. ככה הם קובעים מה את ההבחנה בין בת שיודעת שראויה לשכב עם זכר, ויש תינוקת שאינה ראויה לשכב עם זכר. זה הגיל 3 שנים ויום אחד. ואז הם שואלים פה במסכת, אבל איך הם יודעים איזה תינוקת היא בת 3 ויום אחד ואיזה תינוקת היא פחות משלוש שנים ויום אחד? הם אומרים שהיה לאהרון הכהן היה ציץ, ציץ רוחני, מגיה כזאת. והציץ היה, היו מעבירים את כל התינוקות הבנות שלקחו ממגיין, כל תינוקת שעברה הסתכלה על הציץ, והציץ, אם היא הייתה פחות משלוש שנים ויום אחד, הכל טוב. אם היא הייתה מעל גיל 3 שנים ויום אחד, היא הייתה מחווירה. הפנים שלה היו צהובות, או בלשונם, כל שפניה מוריקות, בידוע שהיא ראויה להיבעל. על כל פנים, זה זכויות האדם. הציץ של אהרון הכהן, הוא תפקידו להבחין בין תינוקת שמעל גיל 3 שנים ויום אחד, שצריך להרוג, ושלוש שנים, פחות משלוש שנים ויום אחד, לקחת אותה בשבי. עכשיו זה עוד לא הסוף. הרי יש 54 פסוקים. ואז בא אדוני ואומר למשה, תקשיב, הרי לקחתם שבי מהמדיינים. אני עכשיו לא מתייחס לבהמות, לחמורים, כי יש את השבי של הבהמות של החמורים. אני מדלג, אני מתייחס לאדם, בגלל שהספר של חיים כהן מתייחס לזכויות האדם במקרא ובתלמוד. ואז בא אדוני למשה ואומר לו, תקשיב, השבי שלקחו בעצם מהו השבי? השבי הוא כל הבנות מתחת לגיל 3 שנים. מה היה המספר שלהם? 32,000. 32,000 תינוקות, בנות שלקחו בשבי. בא אדוני מבקש ממשה, אני מבקש שתעשה ככה. כל אלה שיצאו לצבא, כלומר, 12,000 יוצאי צבא שכל 1,000 חיילים מכל שבט, הם יקבלו חצי, זאת אומרת 16,000 תינוקות. והיתר יקבלו עם ישראל 16,000 תינוקות. אבל זה לא מספיק, שימו לב. ואז הוא אומר, היוצאי צבא שקיבלו 16,000 תינוקות, אני רוצה שתיתן 2 פרומיל, כלומר, על כל 1,000, על כל 1,000 מהשבי, 2, שזה כמה יוצא מ-16,000, זה יוצא 32, נכון? 16,000 זה יוצא 32 תינוקות, אני רוצה שתיתן אותם לכהונה, כי הכהנים הם לא חלק מ-12 שבטי ישראל שיצאו למלחמה, אבל גם מגיע להם שלל, אז להם תיתן 32 תינוקות לכהונה. זה אדוני ככה אומר למשה. זה הזכויות האדם במקרא, מדובר על תינוקות.
על תינוקת בת שנתיים, בת שנה, זקנה. ואלה שקיבלו יתר העם, שזה 16,000 התינוקות מתחת לגיל 3, אני רוצה שתיתן 2% ללוויים. 2% זה בערך 320 תינוקות תיתן ללוויים. זהו. ואז הוא מספר פה על כל הכמות של הזהב, כל מיני דברים לא רלוונטיים, מה הכמות של החמורים ומה הכמות של הצון ומה הכמות של הבהמות. דברים חסרי משמעות מכל השבי. וכל זה למה? כי המדייניות פיתו את בני ישראל ואמרו להם קצת לעבוד את אלוהיהם. זאת אומרת, בני ישראל היו חלשים באמונה. תגידו, אפשר לקרוא לתנ"ך, למקרא, זכויות אדם? אפשר לקרוא לתלמוד זכויות אדם? תראו, הם בכלל לא צפצפו כשדיברו על תינוקת בת שלוש שנים, פחות משלוש שנים, תינוקת בת שנתיים. וכל תינוקת מגיל שלוש, כלומר בת שלוש וחצי הרגו. מה היא עשתה, מסכנה? מלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.